אהלן, אני תום. אני עומר. ואנחנו בפרויקט מתחברים מחדש. כמה פעמים בשבוע אתם מדברים עם סבא וסבתא שלכם? כמה פעמים זה באמת הציק לכם? קשה לכם לדבר איתם באותה שפה? יש תהליך של היסגרות של האדם הקשיש. יש לו תחושות של חוסר רלוונטיות. אנחנו ביחד עם העזרה שלכם נפתח קורס אינטרנט של 12 מפגשים לבני גיל הזהב. לתת להם קצת מיומנויות בסיסיות לדברים שנראים לנו טריוויאליים. סקייפ, פייסבוק, שליחת מיילים, כדי גם לשפר את איכות החיים שלהם וגם לחזק את הקשר איתנו. ניוזלטר, איך קוראים לזה? ניוזלטר? כן. ואז אני מקבל דרך פייסבוק. אני זקוק למחשב אשר קימו שזקוק לנשימה. יש לי את החשבונות של הבנק, יש לי קופת חולים, יש לי קוד סודי, אני חבר בפייסבוק, ויש לי דואר אלקטרוני, ואני מתקשר עם כל העולם. במקום ללכת להתרוצץ בבנקים, אני לא צריך ללכת לבנקים. פה אני עושה את הכל. אם גם לכם בוער הצורך לעזור לשכבת הגיל הזאת להתחבר מחדש, אנחנו מזמינים אתכם לתרום כל סכום שביכולתכם בעמוד המימונה ולעזור להגשים את החזון של להתחבר מחדש. נודה לכם מאוד אם תעקבו בדף הפייסבוק במימונה או בווידאו בלוג של סבתא איבון. אני מתחבר, אתה מתחבר? אני מתחבר, אתם מתחברים? כמה כסף אנחנו נקבל? מיליונים! יאללה, תחבר. דבר איתי. אני אשאר פה בינתיים.